קוראים לי נועם. שלום, אני ליליאן. והיום אני רוצה להסביר לכם על קובייה. בואו נחלק את הצלילים של המילה. קובייה. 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 3 צלילים. איך רושמים קובייה? קוף ויוד והקובייה הזאת היא כחולה בצורת ריבוע. לא, היא קצת כחולה. יש כל מיני צבעים וכל מיני צורות של הקובייה. יש גם קובייה עגולה, גם קובייה משולשת, גם קובייה בצורת מלבן, גם ריבוע יותר קטן, וגם משולש, וגם משחקים איתה, בונים איתה כל מיני מגדלים. סוף ההסבר. מה סוף ההסבר? תסבירו עוד, זה מעניין, אני אהבתי. ליאן, מה את רוצה להסביר על קוביות? תביא את הקובייה. תודה. עכשיו נצטרך להסביר על קובייה תכלת. יש קובייה תכלת. ואני אגיד 4 צלילים. א', קובייה. קובייה. 3 צלילים. 3 צלילים. תשב ליד אבל זה מפריע לי. טוב, אני מסבירה על קובייה. עכשיו אני אומר 4 צלילים. קובייה. 3 צלילים. לא, זה 3. אבל אני צריכה להגיד 4 צלילים, לא? אבל זה 3. אבל אני צריכה להגיד 4 צלילים שלא הם קובייה. אז תגידי. קובייה. עכשיו אני מסבירה עוד על קובייה. אני אביא עוד. אבל רגע, אני מביאה עוד קובייה. טוב, אז בינתיים נסיים את ההסבר הזה. אז תגידו רגע שלום. ליאת, בואי תגידי שלום למצלמה. רגע, אנחנו נמשיך אחרי זה. בואי תגידי שלום בינתיים. ביי ביי. ביי. הנה שיקה למצלמה. ביי ביי.